מדע זה הכל, מיד מתחילים. קבלו טעימה מהניסויים שמחכים לנו היום. היום אנחנו הולכים להתעסק עם מגנטים. אבל שימו לב שהמגנט שלכם לא חזק מדי. יאללה פתיח. אוקיי, אז מגנט לבד זה די מדליק, אבל בואו נראה מה קורה שמוסיפים בטריה למשוואה. ואני אסגור את המעגל בעזרת חוט נחושת. שימו לב. ואנחנו מקבלים את המנוע הכי פשוט בעולם. תנסו את זה בבית, אני סומך עליכם שתעשו צורות מגניבות, אבל בינתיים, למה זה קורה בכלל? למגנט יש שני צדדים, קוטב דרומי וקוטב צפוני, ממש כמו כדור הארץ, שגם הוא בעצם מגנט גדול. ברגע שחשמל מהסוללה עובר דרך המגנט, נוצר אפקט שנקרא אפקט לורנס. אפקט זה מפעיל כוח על פתיל הנחושת שסוגר את המעגל וגורם לו להיכנס לתנועה סיבובית. זהו בעצם מנוע אלקטרומגנטי, הגרסה הפשוטה שלו לפחות. רוב המנועים החשמליים עובדים על עיקרון זהה, רק עם מגנטים חזקים יותר וסוללות חזקות יותר. אז בואו נעבור ישר לניסוי הגדול שלנו ונשתמש באותו עיקרון רק כדי לבנות רכבת נוסעת. לניסוי זה אנחנו צריכים סליל לחושת, סוללה ושני מגנטים. בואו נתחיל בבנייה. את סליל הלחושת אנחנו לוקחים ומלפפים אותו סביב רקל של מטטה או כל דבר עגול שיותר עבה מבטריה שאתם מוצאים בבית. שימו לב, לוקחים ומתחילים ללפף. מלפפים, מלפפים, עד שאתם מקבלים קפיץ מלחושת. הקפיץ הזה הולך להיות מסילת הרכבת שלנו. שימו לב איך זה עובד. מחברים את המגנטים לחיובי ולשלילי של הסוללה, ו... זאת הרכבת, זאת המסילה. בואו נבדוק את זה. הרשיתי לעצמי לתת לרכבת שלי קצת אווירה. יאללה בלגן. מסתובבים ורכבות משוגעות, ואם מישהו שואל אתכם איך עשיתם את זה, פשוט תגידו לו, מדע, זה הכל. יאללה ביי.